Heute darf der sein, das schreibt sich um Bezer Hashem, die letzte 8 Schures von der Frau, die kablat bei den 2 Pintlach. Wir haben gelernt, in dem Mischne, Moko im Eurosham im Beis Amigdosh, Ammo, Alamo, wo dort in der Gnomen Erd. Tono Rabbonon, steht im Possig, um in der Ofor, Asher Hie, Bekarka im Mischkon. Sog die Breise, um in der Ofor, Asher Hie, wenn sie steht nur Asher Hie beim Mischkon und Bekarka, hat er gesagt, dass der Riker Ries, als der Ofor so sein im Mischkon. Is yochol yetakin mibachutz, also nehmen ein bisschen Lörfen in Reusen, ויחניס zum Eichel, Talmud loymar, אשר יהיה בקרקע המשכון, הדב זיין אופן דרות פו משכון. היא בקרקע המשכון, יוכל יחפור בקרדומיס, אז תומת נשטרפן ויחי ארד, זו לא נמנה אקו, ונתמוזן אקו פון ארד פון משכון הדין. Talmud loymar, אשר יהיה בקרקע המשכון, שתית נשט אומי קרקע המשכון איקח. נור אשר יהיה, אז על זיין דורטן בקרקע המשכון, אפילו אין ואילה. אוקיי, צד, יהיה שום, אסידו ויחי ארד, יזהו ופון דורטן. אין שום, אז נשתוקים ואיך הר, דאפסטי נשתקן. תן שום נם ארד פנין דרויסן, ולגוס אופן דרד פו מישקון, ופן דם דרד פו מישקון, נמוס נטוס הרעיין דיווסו. תן יעידו, חבוד אופן מזן המחלקס, דרצוי תתנה פני ברייס, יעזיב ידי ברייס ותצגלון, תדרוש תתנה, דינקצח. ומין אופור אשר יהיה בגוימו. פון נמוס ישתית נשמי קרקע מישקון אי כך, איזה אשר יהיה. בריק הריזה זו זין, דר אופור זו ליג אינם איכל. מלמד שוי מתקן גנומן ארד מבחוץ, ומכניס אין איכל, ונרמיש תוסו יסיני וסו. אי בזה יבוא סיפשט בקרקע המשכון, אי בסדה בכלל נשליג אופן ארד. איסה ביהודו אימר, בקרקע המשכון קומצוליגן. לאובי קרקע שילו אינוי וגיוון בסלומים. זוג תראה ששילו אינוי וגיוון דף מנוי סמקן. שילו יגוון המשכון, מחטי ססן, דשפרטו וגמישכון. דו זה ריקר הקוסו, שתית בקרקע בשנה מפומישכון. נוי וגיוון, נשדות נקינה שקועה סויטס, ואז נשווה נותן כינור, וראה שברינקט. נור, לאובי קרקע בישראלומים. זו נשאונג השתית מישכון, וניש מיגדוש, דו מסמיד של ירושלים, איז בישראלומים, אז ישתוש פטר ארגצנדו שקדושה, דו סינישת מישכון. דף עם אקסטר הפוסק, הדורת מח מנר דיגנצה פרשי. איסה בן מנחם, אומרים לו, אין לו צורך ריבו פרום בישראלומים. ומה בתומו קלו? לסייסט, אז הנה נגיד תראין, בתומה סגופה בישראלומים, וסיפוסיתום קלו. שישתוק עם מיסס בזנוב דמנור קורס. לא יחילק הקוסו במיגדוש למישכון. שתית בפור האדום מוצ שתי צבי פרשס. כס מיגדש השם תימי, שתית אס מישכן השם תימי. סער גיטר עני מישכון, סער גיטר מיסס המיגדוש בתומה. היא זכה אף קורס. בתומה סייש אס איש. דערה אסרוף מנתומה חמור אלוי קולשכן. אז מיגדוש ומישכון דזל בזח. אז דיגן צה פרשקה פונס פרשה פונסויטה. מח מנכתם בישראל מיגדוש. ומברזן פונדיבלט. ממילד אף אם כן זוג תיסה במנחם, מה אתה מודלם בה בקרקע המשכון? תקזי ודתן איפה נפרדיק הברייסים. שלא יובי ביטריך קופוסו אין נמן סתם ארד פון זן קופה ונראים תון נקלי ונראים רגן אין איכל. נו פון קרקע המשכון זו לנמן. ותומס אין אשתוד אותן זו לנמן אופר ולינג אופן דרעות ושפטר אוס נמן. את במקיים זה נסעי אשר יהיה ונסעי בקרקע זי ודתן איפה נפרדיק הברייסים. היבוילו. אין שום אופו מטרף נשכנרד, מהו שאיתן איפה? מכן המנכת איפר, אש, וסמלפה ברנטפס? איזלמייסה בכיסוי אדם, שתית עמידה אף נמן, ופדק מבלוד וסמישכת, האוף עוד הרחיה, וכיסו באופו. איזלם מחליקס בישם או ביסילה נגמור רכון. ביסילה זוג, אז איפר אש, איסטכת אופו. ושתית ולא קחו לטומי מאפר שריף הסחת, אז בפור אדום אמרו פתו ספר. איז איפה מתופו איזל בזך. בישם איזוג נין. אפר שריפה, סיסט אפר שריפה, או ברסתם אופו ריסטוס נישט. ממילא, איזה ליבדה בישם איזה זוגן. הסיסט נשכן אופו לגבי כיסו אדם, לא איתי בוי לוח דאמרי, לא מוצינו איפר שקורוי אופו. כי איתי בוי לוח, הליבדה בסילל. דאמרי מוצינו איפר שקורוי אופו, מי? אף על גב דה איקרא אופו. לגבי כיסו אדם איסט הסגות. אוכה בקרקע מישכון קציב. דוד אקסטר הפוסיק, אז אין אוכל נעמה אשר יהיה קומצוגן, המדף נשגרובן. אובר, דר קרקע קומצוגן, אז תומר דוננס פנינדרויסט נב זין, אז אך, אז זה ויסידו עם קרקע מישכון, אז אם היא קרקע מישכון נסדו ארד ונישט אש, אז תנאים פנינדרויסט, ארד ונישט אש, אוי דיל מנין, אי בקרקע מישכון, קונט פאנדרו של לקדיסה בן יהודו, עושה רזוק לסכום ארבע זין ביס המקדוש, ולקדיסה במנחם הוא דוסה, אז עזוק לסיכום מר בזנצס ליג אופן דרוד, ובסדר, כנמן אש ליג אופן דרוד. דוסי דר סופק, תושמה. דאו מה רבי יחרון ומשום רבי שמואל, בשלוי שמקוי מוסנדרה הלוכס, קום תלוך אל מוישה מסיני, ונסי אוי כבס מיקרו. סיז אוי כר, אוי כבס איתאייץ, דא עוקב דפוס, דא לוכס שיט אופן פוס, הנם תורו בדיפוס, סיכום תאוי כזה נפוסיק.
ואוס לדרה הלוחס, התוי רום ועסקיס ואדם דזיים באופו, והלוחו למוישה מסינה, אז בכל דובו וסימא גדל צמוחים. למוש לסגיר, זר, נכסית, חרסיס, לבינו שקוצ'ו. תצווי תהלוכי זה התוי רום ובתר, באנוזר שטייט, תר לא יעבור על רוישוי. והלוחה בכל דובו מגעת המשנה מסכת הנוזיר, נוזר שגילי יער בין בזוג, בין בתר, או שסיפסף כלשהו, יזחייב. אז זה יאלתר, אנדר הנחוילק, הקופונים, אופ מנוח הזך. יזרה ששתל צח, הדוסן נשכין הקירה. סעתוי ספס, ליטי רעסת בתר, ונהלוך המשה מסינה, יזמו יסיף, איך את אופשר מתאשר לצאנדר זך. זוג תראה שהסיוע סיוע הקירה פבוס, ועל תומר שור צחוק מספוריים, קומן ומגיטם מלכס פדם בוסר אותו עבר גוון עובדם מגלה ארזן. ומתור נשתם גם קלפ פעידן לא יויסיף, פן יויסיף. יודו הקיר דודו חלוי בו שמסינה מיז אוי קרדם פן יויסיף מגיטם מלכס תומר שור צחוק מתאשר. וברש עליין גיפל תמר די גיר סבשטייט ירושל ממסכת הקידושן. אז דורטן ידידראי זנדר דראי אשתות נוזיר טופנולרן הצווית הזך מרציה. אז ווס, אז אשתית, אז מדף רויצה הזה לבדי עברים את המרציה, הלוך המוישה מסינה, את בן אוי כגון המוזיש כמרצה, מכנך את הסויל וסירו. ידוס, אז גשמה הכפרה של די גרסה. הקופונים, יגן צריק צפון זגימור, דדרית את זה אחיז, עטוי רום רו סייפו. שתית וקוסב לו סייפו, קריסוס ונאמן שביל גטן זה וייב. סייפו נאמן לדיתרה, מיינט קלף, והלוכה בקולדו, מכן שריים מגט אוף ידנזך, אוף העולה של זייס, אוף הניר, אוף הלוח. אז למה ישרה שמציין, אז אלה אלה דרי זכן, איזה גימור אין חול, נגיט, נינוזיר, ידו מקוי רסום פסוקים פעלס. ורבי שמו אלה אל תדעה למקוי רזפון ופאנדר לימודים, ונסאלץ אסמכתס, ונדה מקוי רסום הלוכה למוישה מסיני. פרפר אנדר דרושס רכת נשרה רבי שמו אל, אז הלוכה הוא כבס מיקרו, אבל די דרושס אל תרסנור אסמכתם. הקופון נמנור די דרי. וי מיסה, אז אי פריזכת כושר, להיחשוב נעמי היי. אז בדי מייכת, אז הלוכה זה כבס מיקרו, הנה תאיר אשתית, אמנה אפנר פליסוי תאופור, נהלוכה מישה מסינה, יכת תאיפור. בסיכן ניז'יין, אז רבי שמואל, אלד וביסילל, אז אבוס אשתית, אופור, מיינתכת איפור. ולאי בזה, בקיסו אדם, אשתית אופור, ונופור יסקוי ללאיפור. מזה בזה ואיתו, דווקא נהלוכה מישה מסינה, אלו מי אופור, הניש כולל ללאיפור. ונאי בזה, אי ברלת אז דוי, זכת הלוכה מישה מסינה, מכן נמן איפור, פסויתה, עוד דף שנפר את הזך, זה נמור, נרמס נקן זן, סדרך דוס, סיכו שרייפר, איך נלוך המשה מסיני, פסו איתה. נאותו נבשי, אותו הסגירך נדרי, זה דרך תפר את הנשתל צורו הסגירך נד. פרק דימור, דקללי, זה מפפלת נשנור עיני. איזמי שיר, די שיר, אי בסידו פיר, זוג מנה לפיר, הסידו פינף, הזוג דרי, נצבו כססנפון. זו דימור, סיודו נוכן, שיר מצוירו. דטניה. שתית, ניטי רז המצוירו, נוב ליצורה סגי תווק, יזדרו שתזך ממחתם גרנצן סדוף וניציפורי משורתם רוב דיור, ונשפטר זים דגרום שרפנם נוחם על רוב דיור. יבדיר שתגלחס, שתית כל סורוי, זמשמע מדף אופגול ניגן צאור, הרזיין גופוי חולו כדלס, היבה כלבסי. או בבדיצווית תגלחס, זים דגרום שתית הזה. והויו ביום השבי יגלח אס כל סורוי, כלל משמע דיגן צאור. אס רוי שוי ואס זקונוי ואס גרבוי סיינוב, דוסיפורת, דווקא דיגי ביסה. ואז כל סורי גליח, חוזר וכולל. כלל ופרט הוא כלל, יהיה תודון ווסיסדוין כלל, אלו כאין הפרט נוזר מסגירות נצורוי שוי זקונם את גבי סיינוב. מה הפרט מפורש, שו צווי זכרותוס, מוקו עם קינוס סיו, תודנו הסחו, מה שאין כן בדיאנט, בדיפיס, דו וניגו, ונירה, ומזטוס, דל זכרן, דל פלצר זטמן, מה שאין כן אונטר אורם ביס השכי, אפילו זאתנו הקינוס סיו זטמנישט, אף כל מוק עם כינוסו ונראה, דף רוב גול בדיצווי תתגלחס. אמר רובה, ווזר אמר בפונקיין הפרט, רובה סיור הרגליים. סלוש נקיו סמין זוג סיור שבו איסו עם מוקוים, ואודורטן הזדה כינוסו ונראה ודרמנט שזנקת. מי מי את מי ידע בישה שכי, אפלה האמת שגטונקים בגודים, לסנמה לפדק מזננט, ודקו לגופי, ואודורטן נשתו כינוסו. ידוס זיז פונם פוסק דף אופשר נורדי פלצר. ואילכסה, עזר בדיצווי תתגלחס, מגלח גדלס, ויבי שיחוס, דתנן, המשנה, מסכת הנגויים. בו לא ילהקי וסבצר ובדיר שתי תגלחס, מעבר תר על כל בסורי. וקוטון לסייף פניין המשנה, וביום השבי מגלחוי, ונתגלחס שניו כתגלחס ראשוינו. אז זה בדי ראשוינו יסתר על כל בסורי, זה אחרי די שניו.
איז ממילא או מרחת המצוירו ועושה לוחי איזוי כבס די מיקרו. אולפנים כלל פלט וכלל ואיז מיר המדף נשתוב שני גנץ הגוף ונדה לוחי זוק, המדף יופ שני גנץ הגוף איז שיר די צווי דוס ונרחת ועשויתה אפילו ששתי תופו יגעו תכת איפה. אומר בנחם ברי צחוק, נה, מצוירו נשכן שיעור פבוס ולקיקו חושי ונרשימה הלוחי אוי כבס מיקרו. אז אבא שתית קלור ניטיירה, שתית קלור ניטיירה סייפר, שתית קלור טר, שתית קלור אופור ונדה לוחי קומט וזימח טנדושט. אוי כבס מידה רבונני. סנורה דרושה וסחזר למגידר שנתקלה לו פרט וכלל. דו ידע גם צטום ללבוס את המחליק אס רמבה מתרמבן, צו כלל ופרט וכלל, אז בדרך כלל דרבונות, זה סידוי רייסה. דו ידע ביס למה שפס את דרבונון, אנדר זוג אס מיינס זוג נשמי דרבונון, נו, זה הדרושה, זה נשכין כלור הפוסיק. דו סיז אין גנק צו זוג מפבוס מצויר או נשכין שיעור. רב פרופר אומר, כי כו חושב נרשימה, הלוכה אוי כבז ואוי קרז, איז אוי כר דיטרה. דיטרה זוג תז משרק תגט, נשטופה קלף איס פוסל, תלוכה איז מחשיר. אז ידע אנדר זכם, או אוי כבז, ומוי ספסי. מלקצו, דיטר זוקט אופשרן די פלצו, מלקצו דף אופשרן נוח פלצו. ממילא, איז נשתודו, קינטיינה זה שיר איך מצוירו. ממילא, אי בסויטי איז כושר איפר, עוד דף שתי נפרד, עוד נסי שתי נשדי פרד, איז ואיסטויסה בסויטי ניש כושר איפר. רב אשר אומר, אדריטן גיינג פבוס מצוירו נשכין שיעור. פבוס, בסיבה מסמך להיקס דוס תווג ישתל תזדה כלל ופרט וכלל, ממילא דף נשתו אופשרן עם גנצן גוף, מצד שני נמיש נשתית, עמידה אף יור פשוט ניגן צגוף, סתקה מחלייקס. אומס ניסי די ברייסי. וסידר שנפון כלל ופרט וכלל, עמידה אף אופשר נורמו כמקינוסי ונירה מנה, רבי שמואלי. דדורש די גנצה תורקולו בדרך פון כלל ופרוטה. כדלאס די מיש נעמידה אף אופשר מליצפתי דגלה חסכת כדלאס מעני. דוסר הבקיבי דדורש ריבוי יומיותה. סידור, המחלייקס עם כל התורקולו, הסידור דיטר ישראל בנוסח פון כלל ופרט וכלל. איז רבי שמואל, שתית, אז הגיע מזה רב רב נחוניה בן הקונו, אז הוא הדר שנטלס בכלל ופרט וכלל. רבי עקיבא הגיע מזה רב נחום, איש גם זוי, אז אמרת ריבוי, מיעוט וריבוי. ודנקודס המחליק אסיז, אז דיבו זה דר שנה בדרך כלל ופרט וכלל, זוג נזי. אז ששתית הכלל, ושפטר הפרט, איז אין בכלל אלו מה שבפרט, דפרט עם מפרש דם כלל. השפטר שתית נוח הכלל, קומת אמר בזיין, אז ניש נוד הפרט, נורך את זכם וסיגירות נצום פרט. מה שאין כי אני וזה גל מתנצוויתן ואגזון הזה. אז דה ריבוי זה אמר באלס. המיעוט, איז מצמצם נור זכם וסגירות נצויים. אז ששתית נוח הריבוי, איז כן נשען, אז אמר בנור זכם וסגירותן. דו זווי שכשן. קום תסמר בזה נזר זכם וסגירותן. יבוסי דו סממאית, נור אז איך הזכם וסגירותן בכלל בכלל נשגירותן צודם פרט. צודם מיעוט וסעזי ודם פרט. ממילא דו יותר זכם זה במחלייקס. רבי שמואל גייט מתנגעגר מח כלל ופרט וכלל. ממילא איז לא יותר רבי שמואל תקה, שרפ מנשתו בלצפת דגלחס דגנצור, נו כלל ופרט וכלל, נו פלצה וסידות נו כינוס היור, ושים מגולה, בייס השכי שרפ מנשתו, דגנצה גוף שרפ מנשתו, נו וסישתית עם פוסיק, ומזמר בייכת, דאו וסיזמוקו עם הבויסר מוקו. מה שהיקר הבקיבה, ויהם גיידי מישנה, אז בגלל חוי כדלס, כדתניה תקה ברייסה, אז עם הבקיבה. ואוי הבאים השביעי יגלח אס כל סור אוי ריבו, דיגנצו, אס רוי שוי ואס זגוני וסגר בי סיינוב מיית, אנו זה אחמא סגירות נצודם. ואס כל סור יגליה חוזה וריבו, ריבו ומיית וריבו ריבה הכויל. מי ריבו ריבו דקולה גופי, ומי מיית נו דזר וסיז דיווייצטה וסיז נשגירותן צודי פרוטים פורוי שם יצקון אגר בי סיינוב, מי עוצר שבתוי חחויתם, דיור וס אין דינוז ודו זאת מן קיימוניש, מה שאין כמייס השייך ונמנץ אפטוב דיאן זה פנוסיו, דו סיוא בכלל דם, ויהם גיידי מישנת בגר חוי כדלס, הקופונים הומדו דרי גינג, אז רבי שמואל נשגנף תוי סרחינן, דר מצוי רועכת, בדיזחם וסלוך ויקבס מיקרו, קום תויס, אז אי פתקה בסוי תיסגות איכת איפר, או תגדב דוס איך תוי סרחינן, איז ממילא נשתוק ירא איפונדם, מה היה ולא? ווסי גיבליבם אפסי שטוקי נופו צומיקן דיצן איפה? תושמע, דאו מה הרבו נעברה שיום הרב. אין שום אופו, מי וירקבו ויסיירק, ענם תפשים לתא ירוקס, ומקדש, הלקט הזאת אופן פלץ ונקרקע המשכון, ומשפט ענם תרוס עוד עשרה אינדי ועשר. הוא ראה שאיגו ירס און ולוי. איז דגמור מדייק, רקבו ויסיירק, הוא דאבו יופו. הסגירות נצוירד, איפר, לא יבו יופו, ונדוס איז ניש קושו. שתיתי נמישנה ונפלינג הזה יפיל אופו כדי שיהיה רוי על המים. ניזך אויס מי שאינגנץ ואתם משדקנו מזן די אופו. תונה רבונו שלושו צריכים שיירו. אפר סויטה, וסישתית אל המוים, שתית נשבע המוים, דאפו זן נוח הרנת לדיבאסו. ואיפה פורו בסילון צח ונגזירו שווה, פון אפר סויטו בלט מזן. ונדידרית הזה אחיז, ורוי כבומו. שתית נשבע המוים.
שטייט די אבומו בישאס ממחט חליצה איז בכלצו ויורקודות לעיני אז קיין נתן הזה חרויק מוס מזטוס דיז קיינים דידיונים לזן משום רבי שמואל לא אמרו זה הפרדזך אב דם ציפו דם בצוי רבי שעס וזה מתאר היא שכטמן אין ציפו ומתות עשרה אלה כלי חרס על מים חיים דאב זין ישלינג צו פלווסר נועזיף לווסר ועוד אדם ציפו רזין ניקרינדם מה איתה עבד רבי שמואל נכסי וטוב על אויסו מנמדותן די צרס ואיזוי וכולי הרטבלטוס בדם הציפו הרשכותו וגוימו ותני בדם יוכל בדם ולוי במים תלמוד לא אמר שתית מים מזרש הגוירס שתית על המים החיים מחתדותן די ציפו רשכותו אם מים יוכל במים ולוי בדם תלמוד לא אמר שתית וטוב על אויסו בדם הציפו אוקיי צד מייבים מים שדם ציפו ניקר בהם. נוח הויס משנדב זין הסיסטויבל בדם דקן די דם. וכמו רביס, בלט מזה ומנט נמצחוס, הדיבס על הזין הרביס כדי צדקן הדיבלות. ורבונון, דו סישתי וטוב על איסו בדם הציפו וסישתי את מים. ההוא לגופי, דו חומר קומר חמונה עד בל בדם ובמים או בסדף משיין ניקר. ורבי שמואל אם כן נכתוב החמונה וטוב על בוהם. בדם אקסטר או במים אקסטר לא מולי לניקר, הדם זה ניקר דיבאסר וניקר דידם. ורבונון, אי כוסב החמונה וטוב על בוהם, אב אמיני היי לחודי והי לחודי, אין דיבלות בזונדו, דיבאסר בזונדו, כוסב החמונה בדם ובמים לערבון, דם זה נויז גמישט. ורבי שמואל, לערבון קורא הכי נקסיב, שתי תוך המשכת אין דיבאסר, זה גלי חויז גמישט, ושוחת לסציפו רחס וגוימר אל כלי חרס על מים חיים. נזיך הורס גמישט. איז מוזה וסישתית סי בדם או סי מים, מוזה לסיכום דזוג, נסדב זין ניקר דידם מידי ועשר. ורבון עונן, תפו סיכום דזוג, נסדב זין הורס גמישט, נורים מהו ושתית ושוחת על מים חיים, אב אמיני, לישכת סומוך למונה, אדב עשתה כשכתן אל כלי חרס על מים חיים, ואף השכתן נונצודים כאלה, עובר וננקטינו לברידים, אז על קווצ'ן דיברידים בין אצבויס, אז אני שאתה רואה סגן דיבלות, גלייכנו דשחיתה, מושפט רוסווה קרוק מפני כאלה פון דיבאסר, ולקאב לדם המון אחרינה, ומקאב בזה נדם מן האקסטר הכאלה, ונטב לנדי כאלה פון דיבלות, ונטב לנדי כאלה פון דיבאסר, קומש מלון, אז שתהיה בדם, ובמים המטב לתמבד את סוזמן, או בסדף נג'י ניקר דידם. בואי מן הרביר מי אמר הבזירים, ויזן גדוילו, סעציפו גדוילו, זאת עשר בלוט, ומת חסס המים? ומזאת נשדיבאסר וסידו נועה רביז ואסר. קטנו, זאת ויינדיק בלוט, ונדחס פתנה המים, דקנטר נשמעו. ווס מגמי גשתול את השיעור פן רביז. או מעלית רביז רגזוקת לבה, מינלוך שנעסך מלגזוקת, לא יתאפיק נפשוך לבר מלחסה. גי נשתרוי ספונדה לוחה, כל דברי חכומים שנקבעו זוקת רשא, אל תהר רחריין. בציפו דרור שיהו רבונו, מדף נמן הציפו דרור דורות מפני מצוירו, וחזר למשרג בין אין לחוגדו אלו אינדי מין שמתחסה סמיים, ווזבאסר בשיעור רביס את ניג'י ניקר איני רבלות, ואין לחוק טענו שאינית חסי רבלות פני המים פני הרביס, ממילא על המול איזה רביס כושו. תונו רבונון, איגדים אופו למים, או תריינגיטון די אופו ונאוב דמת היגוס ניבאסר פומי קיוף הדיסויטו, פוסל. פבוס, השתית נפוסיק ונוסן אל המים, דו זה עם מים ברשי. ונששתית ואוסו להכוין אסכול התוירה הזויס, אז דו זה עם דווקא נמסדר שתיתי לפרשי. ורב שמעון מכשיר אפילו מדגמח תפקרת, דגמור מברה מיתיים את הרב שמעון עשר מכשיר אתו מדגמח תפקרת, תכסיב שתי בפור אדומו ולא כחולתו מי מאפר שריף הסחטוס, ותני, אומר רב שמעון וכי אופרו, ולא יאיפרו זדוך אש, נורשינה הכוס ומשמועד רקס דרפוסיק וטקסט רונגי חרפתם גרוף מאופרו נישת איפר, לא דו נאמנו גזר שווה, נאמר כאן אופו, ונאמר ללום בסויטה אופו, מה ללום בסויטה איז לחתחיל לדימיץ ואיז אופר על גבי מים, וישתית עם פוסיק ונוסן אל המים, הנם די אופור הלקט אין די וסר, אף כמה די פורד אף מלגן אופור על גבי מים, דף פרט אונפיל די מים חיים, ונוב דם לגן די איפור, אז זה דף המחל לחתחילה. ונישט מדייק זם פון פוסיק בלט מזם ונוסן אולוב, אז זה עוד די אופור פריות. מצד שני, ומה קם בפור האדומו, ובלט זן המקור, איגדים אופור למים, איז בדייבת כושר, אף לאלון, לזרח בסויטה, איגדים אופו למים, מדגלקת פריר די אופו ניקי לאוף דם דיבאסר, לזרח את כושה בדיעבד. ואוסם בפור האדום המינולון, אז תומר, עוד גלקת פריר די אופו, שפטה דיבאסר, איז כושה. לתרת ציז טרי קרוי כסיב. עם פוסיק שתית צווי פסוקים. כסיב, מצד החושד ולא כחול אטום ממאפר שריף הסחטוס, ונוסן אולוב מים חיים. על מאיפה בריישה ונוב די אופו, לק מבאסר. מצד שני הוא כסיב, שתית ענמת מים חיים אל כלי. ממש בדיבה סגית הרעין גלייכין די כלי, אונקר חצי צפונופו,
על ממיים ברי שהוא נובד מלקטו מן האופו, או כיצד יזלו לדגזרו שוב אותי גזוקט, אז הפוס זוקט, עודר הזה, עודר הזה, רוצו זה נויסן, רוצו זה נויסן. נוקום דגזרו שוב את סויטה, אומר לנו את הרויס, אז היא בסויטה, דאב זיין לך תחיל אפריות לקטמן די וסר ונשפרת די אופו. איזה חדו לך תחיל ללק די וסר ונשפרת די איפו. או בשתי תוכפות הפוסי כבר קרטייכת, אז בדייה בדי קושה פקרת, וניצה למה נוריס הגזר שוב אוף צריק צוסויטה, אז הרבה סויטה יספקר תכת קושה בדייה בד. ורבונו, וזה איזו גם בסויטה, איגדים אופו למים מספוסל וסילי עיקו ודף כזה. זה איתעניין, בפור איזכת פוסל ממך פקרת, פבוס, ועל אל קלי איז דווקא. מים חיים אל קלי וסימש בדי וסר דיר פריות ומשפטה די איפר, דוס איז דווקא. סי בפור אדומו סי בסויטה, דאז הם פריר די וסר, ונובדם די איפר די אופו. דוס ישתית עם פוסיק, ולא קחו לאטום עם אפר שריף הסחטוס, ונוסן אולוב. יזמש ממלק די וסר שפטר? נין, סימטי שזו ממלק די וסר שפטר. נו, לארוון. אז נוכן הריינטון די איפר די וסר, דפן איבר דרי די וסר, לק די וסר אוף די איפר, מדרי טיבר משטס גוטויס. פרידי מורפה ווס, אפשר זוג פקרת, ואי מאול אוף דווקא, עמדה פרירת לינג אופר ונשפטר וסר, ונדוס ישתית אל קלי. איזניש את הדיבס עד הפרנגן ידי קיילי לידי קראת, נושתאי חיוסם בכלי, אבל זה נשנה מהם פונדמיון האנדר כלי, ונראיינטון עם דם כלי, נו מדם כלי עלה, זה מנשויב זה עם פונדמיון, או מנדרמס נתק את הרול אוביס דווקא, מלכת פריר די איפר, ונדה קיילי מיד איפר נם מנראיין נונצו דמיים, מבקטוס הריים, נם תראיין דיבס, הרין דם, יבוספס דריג די חכום צזון מפקרת, נתרת ציז, מה מוצינו בכל מוקוים, אז מכשיר למעלו, עבודס בכל מוקוים, סי בסויטה ווז די אופו דוס קשר די וסר צז בוידק זיין איזר איז איבר בשתית עם פוסיק ונכת בדם ציפו ומצוירו איז דה דם ציפו דוס איז מחשר די וסר לעזוי איז לקמן די דם ציפו אוף די וסר איז אף כאן איז איכת בפור אדומו די אופו וס איז מחשר די וסר די איפר דאב זיין למעלו איבר די וסר ממילא זוק מנתק הדר פוסיק איז דריקר Und der Olof kommt sagen, als noch ein Legen die Eifer, ich sitze leg die Wasser über dem, mich aus gut aus. Bis da ist darf der sein.